אחד המידות הגדולות שהעולם עומד עליהם, כי אמרתי עולם חסד יבנה, בניין העולם נבנה על ידי חסד. על שלושה דברים העולם עומד: על התורה ועל העבודה ועל מילות חסדים. יש לנו שלושה עמודים, שלושה עמודים מרכזיים שהם היסודות של העולם, נקרא להם תורה, שזה מחזיק את העולם כולו, העבודה, זה לא מפלגת העבודה וזה גם לא עבודה שהולכים לעבוד להביא כסף, העבודה זה עבודת הקורבנות, היום בימינו נשלמה פרים שפתנו, זו התפילה. ועל גמילות חסדים, כמו שכולם מבינים, מילות חסד, לדעת לעזור, לדעת להעניק, לדעת לתת, לדעת להקשיב, לדעת לטפוח על השכם, לדעת להגיד מילה טובה, לדעת לפייס את האחר, לדעת להיות, במילים פשוטות, להיות מנג', להיות בן אדם, להיות מישהו שיש לו כתפיים לשאת גם את חברו, לא רק את עצמו, הוא לא אגואיסט, הוא לא חושב רק מה בשבילי, מה אכפת לי מכולם, אלא הוא מסוגל להוציא ממנו החוצה. רבותיי, דעו לכם, כי אמרתי עולם חסד ייבנה, הבניין של העולם נבנה על ידי חסד. כל בניין העולם הוא אחוז בחסד. כשיש חסד, יש נתינה, יש חיבור בין בני האדם. אכפת לי ממך, אתה תקוע בצד הדרך, אני עוצר את השעון שלי, אני עוצר את הזמן שלי, ואני בא בשבילך, ואני עוזר, ואני תומך, ואני מנסה לסייע. אני יכול להוציא, להכניס יד לכיס שלי ולהוציא כסף ממה שאני זעתי עליו ולתת לך כדי לעזור לך, זה חסד. אני יכול לתת לך כסף בהלוואה, זה חסד. חזון אומרים שהלוואה היא יותר גדולה מצדקה מכמה וכמה סיבות. צדקה לעניים, גמילות חסד, שהלוואה גם לעניים גם לעשירים. בצדקה יש בושה, בהלוואה אין בושה. וכן על זה הדרך. לכן אדם ידע שהוא נותן הלוואה, לריבית כמובן, בלי ריבית, לא קצוצה ולא קציצה, אין ריבית. כך נחזיר. ידע לעצמו שזה דבר גדול ונעלה מאוד מאוד. ואותו אחד שלוקח את הצדקה, את ההלוואה, צריך לדעת להיות נאמן להחזיר אותה בזמן. זה אדם טוב. חז"ל אומרים לווה רשע, על הפסוק לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן. אדם רשע לא אוהב להחזיר. אדם רשע גם אם מחזיר אוהב לדחות, אפילו שיש לו כסף בכיס הוא מושך. תהיה בעל חסד, קיבלת? הסתכלו עליך כשהיה קשה לך, תדע להחזיר. האדם הזה שעומד מולך זקוק לכסף, תן לו אותו חזרה, גם אם הוא לא זקוק לו. עצם זה שזה אצלך ועבר הזמן, אתה מצער אותו. אתה מצייר את האיש הזה, וזה דבר נורא והיום. רבותיי, לדעת שהעולם שלנו מושתת על חסד, העולם שלנו מושתת על חסד, מושתת על נתינה, מושתת על הדבר הזה. אוי ואבוי לנו חלילה בר מינן, רבותיי, באמת כל אחד היה מסתכל רק לתוך דלת אמות שלו. גם התורה לא הייתה תורה, כי אף אחד לא מחפש ללמד תלמידים, כלום לא היה. גם העבודה לא הייתה עבודה, גם הקורבנות היו חסרים, גם התפילה הייתה חסרה. כמה פעמים שאדם מבקשים ממנו לבוא להשלים עניין, לבוא לתת מעצמו, זה כל הדברים הללו, רבותיי, מתחברים ומתנקזים לנקודה אחת: חסד, לדעת להיות נותן. רבותיי, לדעת להיות נותן, להיות דומה למי שאמר והיה העולם, הוא רק נותן ואינו מקבל מאף אחד, כי חלילה איננו בעל חיסרון ואף אחד לא יכול להוסיף לו אפילו מאומה. אז הקדוש ברוך הוא כל כולו נתינה, והאדם נצטווה להיות דומה למי שאמר והיה עולם. בשביל זה תראו שהשלמת האדם נעשית דווקא על ידי מה? איך האדם נקרא? הגמרא אומרת כל מי שלא מתחתן נקרא פלג גופה, חצי גוף. חצי גוף, התחתן, נהיה שלם. ויקרא שמם אלוקים אדם, שמם. אדם לא נקרא אדם עד שהוא לא נשוי, שהוא לא נשוי בגמרא לא נקרא אדם בכלל. השלמות שלך זה שאתה נשוי. מה כל כך שלמות בנשוי? כי נשוי זה נתינה. נשוי זה נתינה. והנתינה פה מתבצעת או בתביעה או בעין טובה. אם לא יהיה לך עין טובה, אשתך תתבע ממך. אם לא יהיה לך עין טובה, בעלך יתבע ממך.
אם תהיה עין טובה, וואו. רבותיי, ביתו של אברהם אבינו היה בית של נתינה. שרה הייתה כולה נתינה, ואברהם היה כל כולו נתינה. אין לנו מושג במילה שנקראת אהבה, שהיא כל כולה אהבה, היא מלשון שורש המילה מיהב, לתת. זה נתינה. בניין העולם, רבותיי, עומד על הדבר הזה, על החסד שיש בין בני האדם, על זה שאדם מוכן לוותר למען האחר, לוותר למען האחר. מסופר על האדמור רבי יהודה, יקוטל יהודה אלבר, יהודה אלבר שתם עליו השלום, שהיה אדמור גדול, הוא היה בשואה, אדמור מצאנז עליו השלום, ובשואה, אתם יודעים, ירחם השם השם עברו שם, ירחם השם ישמור ויציל, אף אחד לא ידמיין גם. אז הקצינים הגרמנים, ימח שמם ויאבד זכרם, היו משתעשעים, היו קבוצה של יהודים גדולה, והם לא, אין להם מה לאכול, הם לא אוכלים, הם כולם היו נפוחי רעב, רזים, אתה רואה את כל השלט שלהם, והבטן נפוחה מרוב רעב. אז הם היו משתעשים, הם לוקחים כיכר לחם שלמה, ובין 50-60 איש זורקים את זה באמצע. אתם תראים לעצמכם מה קורה. כולם קופצים, וכולם מושכים, וכולם חוטפים, וכולם... כל אחד רוצה לחיות. כל אחד רוצה לחיות. והרב בעצמו גם כן זינק וחטף. מישהו עקב אחריו, לראות, בואי נעבר. מה הרב עושה? בטח הוא ירוץ לפינה ויוכל את זה. רואים את הרב הולך, הוא אומר, ראיתי את הרב הולך, לוקח את חתיכת לחם הזו. ישבה שם איזו סקנה אחת, שאם היא הייתה קופצת בפנים, היא הייתה מתפרקת. הוא הלך והגיש את זה לפניה ונתן לה לאכול. גם אתה רעב. חייך גודמים לחייך עברך. חסד. היא לא יכולה לקחת. אני חזק, אני יכול להחזיק עוד. אני כבר השם ישלח לי. נתינה ללא גבולות, אפילו ברגעים של וואו, בואי, תשמע, תראה איפה אתה נמצא, תגיד, אתה נורמלי? דאג לעצמך, חייך קודמים לחיי חברך, תסתכל על עצמך, שום כלום. גבורת נפש אילאית, שאני מסוגל לוותר מעצמי גם ברגעים גדולים כאלה של בואי נה, מי אמר מה יהיה, איך יהיה? לא, מה הייתה? היה אדמור אחד גדול, לא זוכר מי זה היה? ובסעודה תמיד היה יושב, אוכל מעט ולומד. וכל כולו היה שקוע, לא היה רואה כלום. לא רואה כלום. ביום אחד, כשהיה יושב בסעודה, ככה הוא הזמין בסעודה שלו, שהוא עשה סיום מסכת, הוא הזמין מלא אנשים, וביניהם היה גם איזה עני אחד. והרב יושב שקוע בלימודו, העני הזה נכנס, יושב בשולחן ואוכל. פתאום רואים את הרב קו מהספר, הרב יושב בראש. הולך יושב ליד הזקן הזה. איזה מוזר זה. אדמור גדול יושב בראש השולחן, פתאום עוזב את השולחן. הולך יושב שם בפינה ליד איזה זקן, ארכי פרכי, אני יודע איזה עני מרוד, בגדים קרועים ובלויים. מסתכלים על אדמורי, מה הרב עושה? מפורך לו את האוכל, מפרק לו את העוף, נותן לו לאכול, מסדר לו את זה. מישהו שואל אותו, רבנו, אנחנו יודעים שהרב... שלומד לא רואה כלום. אמר להם, מי שלומד תורה ולא רואה את האחר, גם שיהיה הכי שקוע, לא רואה את האחר שסובל ולא אכפת לו, זה לא תורה. מסופר על בעל התניא, תקשיבו טוב, בעל התניא, שה... מה זה היה איתו? שה... הבן שלו היה לומד למטה, הבן שלו היה מתמיד עצום. היה לומד למטה ולבן שלו נולד בן, והבן שלו ככה יושב למטה ולומד, והתינוק בוכה, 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 בוכה. בעל התניא יושב למעלה ולומד. והבן יושב ולומד. והבן מרוב לימוד לא שם לב, לא שומע, הוא שקוע בלימוד. בעל התניא ירד והרים את התינוק וכי נער אותו, לנענע אותו. אז הוא יושב למעלה, לקח את התינוק איתו, וישב ולמד איתו. הבן שלו אחרי זה קם, מסתכל, הוא רואה ילד איננו. הוא רואה למעלה, הוא רואה אצל אבא שלו. אבא, אה? אמר לו, הוא בכה. ואני לא שמעתי. איך אתה שמעת? אמר לרב, מי שלומד תורה ולא שומע בכי של תינוק, אני לא יודע מה הלימוד שלו שווה. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, עליו השלום. אני רוצה קצת משהו שבאוזניים שלנו להיכנס, שתראו מצבים של אנשים שכן שמו לב.
ולמרות כל התופת, או למרות לא יודע מה שקרה, ולמרות המעמד הנשגב, היה לו זמן להתבונן ולהקשיב גם לדברים שאולי במצבים כאלה נשכחים. רבי לוי יצחק ברדיצ'ב עליו השלום בדרך לבית הכנסת בערב יום הכיפורים. אתם מתארים לעצמכם, רבי לוי יצחק ברדיצ'ב עליו השלום, הדבור גדול, בית כנסת מפוצץ חסידים, כולם מחכים שהרב יגיע. נכנס יום כיפור, מחכים לעשות קל נדרה, כל נדרה וישרה וכול נמה וכול נערה. הרב לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע, ראו שהוא לא מגיע, אין דברים כאלה, הרב לא הגיע, התפעלו לבד. לא כל נדרה, לא ערבית, לא כלום, הרב איננו. מה התברר רבותיי, מה קרה? הרב היה בדרכו לבית הכנסת, והנה הוא שומע, בחיות של תינוק, בוכה, צורע. הוא נסה לראות מאיזה בניין זה, הנה זה מהבניין הזה, הוא עולה במדרגות, הוא שם אוזניים על הדלתות, והוא קולט שזה בקומה שנייה, הנה הדלת הזו. הוא דופק בדלת, אף אחד לא נה, הוא פותח את הדלת ורואה תינוק בעריסה. מה מתברר? אבא שלו הלך להתפלל, וגם אמא הלכה לבית הכנסת והשאיר אותו לבד. הוא ישב שם עם התינוק וניער, ונדנד אותו ושיחק איתו והרגיע אותו עד שאמא שלו חזרה. אמא שלו חזרה, אמר לו, הרב לא התפלל. אמר לה, תדעי לך, בכי של תינוק זה יותר מכל נדרה. אני אתפלל לבד. על תינוק בוכה! מה זה? היא הבינה את עצמה. חסד. יש אנשים שרואים כחסד כפרייר. וזה הכי מתבטא בבית שלנו. אם אתה תבוא למישהו אחר ויבקש לך משהו, כן, בטח, בשמחה. אשתך? לא בשמחה, ולא גם מה תעשי לא יעשה. לא בססון ולא בשמחה, לא עושה. אני אוריד זבל, אני! אוריד זבל. למה, אני לא מוריד. חוץ מזה שתדעו שבעל זה בגימטרי הזבל. אז קודם כל תדע שזה אתה. תעשו חשבון, ביחד איתי, אני לא מתבלבל. בעל, בגימטרי הקטנה. גימטרי הקטנה זה בלי אפסים. ב' זה 2. עין זה 7. כמה ביחד? 9. למד זה 3, כמה ביחד? 12. בואו נעשה זבל. זין זה 7, ב' זה 2, 9. למד? 12. אח שלי, זה הגימטריה שלך, מה אתה רוצה? יש את זה אפילו לפי הספירות. רד. היה פעם אחד, אברך, לומד תורה, מתמיד, הגיע, כמדומני זה היה לרב מפונוביץ', הרב כהנמן, עליו השלום. אמר לו, כבוד הרב, הרב דבר איתך דחוף. אמר לו, מה קרה? כנס. הרב, אני לא יודע מה לעשות, אשתי אומרת לי להוריד זבל, זה לא כבוד התורה. פש. זה לא כבוד התורה, אני אוריד זבל. אמר לו, הרב, חס ושלום, זה לא כבוד התורה. אל תוריד זבל. באיזה שעה אתה צריך כל יום להוריד את הזבל? מה היא רוצה? אמר לו, ב8. אמר לו, אל תוריד זבל. רבותיי, למחרת ב8, הרב כהנמן דופק בדלת של האיש הזה, של האברך הזה, פותח לו את הדלת, אומר, שלום, באתי להוריד לך את הזבל. אמר לו, לך זה לא כבוד התורה, לי זה הכבוד של התורה שאני אוריד אותו. הרב, סליחה, לא אמרתי כלום, אני אוריד. אבל פעם הבאה, אל תדבר שטויות. חסד? בבית מתחיל. אבל תדעו לכם, כל החסד של האדם מתחיל מהבית שלו. כל החסד מתחיל מהבית החוצה. מי שעושה חסד לכל העולם, חוץ מבבית שלו, אומר רבנו חיים ויטל עליו השלום, שכל החסד שהוא עושה בשמיים לא נחשב לכלום. שמעתם? לא נחשב כלום. למה? כי זה לא חסד, זה שופוני. תראו שאני בחור טוב. הראיה, כשהגעת הביתה אתה לא עוזר. למה אתה לא עוזר אם אתה אוהב חסד? אלא מה? שם אתה עושה שיגידו איזה בחור טוב. אנשים באים לאישה, אומרים לה, בואי נם בעלך מלאך. היא אומרת, בטח, חבלה. חבלה שלי, מה זה מלאך? חבלה, הוא יכול לשחיד את כל העולם במכה אחת. הלו, חסד מתחיל מהבית. לשטוף כלים זו לא בושה. לעשות שפונצה זו לא בושה. להוריד זבל זו לא בושה. להגיד לאישה שהיא שבורה ומרוסקת, תנוחי, אני אעזור, זו לא בושה. אין בושה בחסד, יש בושה באי חסד. זה הבושה הכי גדולה. אדם שמסוגל לראות את אשתו מתמוטטת, אמר אחד מהגדולים, לא זוכר, הוא אמר, כי כתוב בפסוק, יתרח חמור שונאך רובץ תחת מסעו.
וחדלת מעזוב, לא, עזוב תעזוב אמו. אתם יודעים מה פירוש? שמצוות פריקה ותינה, גמרא בבא מציעא, גמרא ערוכה. ראיתי חמור, מלא מלא מסע. הוא רובץ תחת מסע, מסכן בראש כובד. שכאלה לא נורמליים, חושבים שחמור זה... גם משאית נשברת. מעמיס, מעמיס, מה אתה חושב? מה יש שם למטה? מה זה? זה טנק? זה חמור. פעם מישהו יראה לי סרטון, כמעט התחלפתי מצעות. היה עגלה של ערבי. אתם יודעים, יש עגלה עם שתי גלגלים. חמור בקדימה, והוא מעמיס, מעמיס, מעמיס. פתאום אתם אומרים, עגלה ירדה והחמור באוויר. חמור זה ככה. תגיד לי, מה אתה עושה מטרלר? מה אתה מעמיס? זה מעבוד. הוא מעמיס, הוא עד הגובה. נסגל החמור, עגלה התהפכה, והחמור באוויר עושה ככה. הוא ייקח אותך לירח, הוא ייקח אותך. זה טיפשות. הלו, מה אתה מעמיס על החמור? צער בעלי חיים דאורייתא. אז הוא מעמיס עליו. החמור הזה קרה תחת מסעו. יש מצוות עשה מן התורה ללכת ולעזור לאיש הזה לפרוק את המסע מעל החמור. צער בעלי חיים דאורייתא. לפרוק את המסע מעל החמור. אומר אותו גדול, תגיד לי, אם החמור רובץ תחת מסעו יש מצווה לעזור לו. אשתך לפחות כמו חמור תעשה אותה. חמור קרה תחת מסעו, אתה עוזר לו, לאשתך לא תעזור? מה יהיה? מה? לא הבנתי. האם בושה לעזור? בושה לאותו אחד שלא עוזר. האם בושה להקשיב לשני? בושה לאותו אחד שלא מקשיב. אין בושה. להרגיש שאני פרייר? אז בואו נמחק את מצוות החסד מהעולם. המילה פרייר מחקה לנו את הכל. מה אני פרייר? מה זה מה אני פרייר? אני לא אתן צדקה כי אני לא פרייר, עבדתי על הכסף הזה ואני לא אעזור לך כי אני לא פרייר. ולמה שאני אתן לך את הזמן שלי, ואני אתן לך את הכסף שלי, מה אני אתן לך מהכוח שלי, מה? אני לא פרייר. שרפנו את העולם. הנתינה היא הבונה את העולם שלנו. הביחד. יד לוחצת יד. רבותיי, יד, לא סתם קוראים ליד. השפה העברית, השפה שאנחנו מדברים בה, זוהי השפה שבה ברא בורא עולם את עולמו. כל מילה משמעות. זה לא סתם כמו באנגלית. חלון, Windows. מה זה Windows? רפואה שלמה. Windows. אין קשר. למילים בעברית, בשפה שנברא בעולם, יש משמעות גדולה. יד, לא קוראים לה סתם יד. סתם קוראים לזה יד? יד, תספרו כמה פרקים יש לנו פה, 14, י' ד', 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, יד. זו יד. שאני לוחץ לך את היד, שתינו יחד, זה כוח. יד ועוד יד, 14 ועוד 14, כמה זה? 28. כוח. אתם יודעים מתי מתחיל הכוח? שאני לוחץ לך את היד. שאני אתן לך יד ואתה תיתן לי יד, אז אנחנו כוח. כשאתה לבד, אתה מת. לא טוב להיות האדם לבדו. השלמות של האדם באה לידי החברה. חזל אומרים, או חברותה, או מיטותה. אתה לך, אדם לבד, אדם מת. מה שישלים אותך בחיים שלך, זה החבר שלך, זה האישה שלך. אנחנו לפעמים לא מעריכים. אבל צריך ללמוד להעריך. כשאתה תלמד להעריך בן אדם, אז הכל יהיה בסדר. העולם שלך יראה אחרת. אתה תדע לתת. ואתה תגלה את הסוד שבתענוג שבנתינה. אבל דיינו לכם, התענוג של הנתינה הוא הרבה יותר מהתענוג שלה לקבל, הרבה יותר גדול. אדרבה, אומר בעל הסולם, רבי יהודה לייבה של עגלה בשלום של דרך אקסה, גדל במקום ישראל, הוא אומר, דע לך, שכשאדם מקבל, הוא מתבייש, נכון? מתבייש לקבל. נגרם לו צער, נגרם לו הרגשה לא נעימה. למה? אומר, כל דבר, אנחנו, יש שורש וענף. ברור עולם הוא השורש ואנחנו הענפים ממנו. כל דבר שאין בשורש שלנו יסב לנו צער ומכאוב. כל דבר שישנו בשורשנו יסב לנו עונג. בשביל זה כשאדם מקבל הוא מרגיש בושה ומרגיש לא נוח. למה? כי בבורא אין דבר כזה לקבל מאף אחד. אז זה מסב לנו צער. כשאני מעניק אני נהיה שמח. למה? כי זה יש בשורש שלי. ברור עולם הוא רק הנותן. תלמד, מנתינה את רק תגדל ותפרח. מקבלה אתה תתנוון. חזל אומרים, שונא מתנות יחיה. שונא מתנות יחיה. אל תחפש מתנות. אל תחפש מתנות. החיות שלך תהיה דווקא מהנתינה ולא מהקבלה. ים המלח נקרא ים המוות. אין שם דגים, אין שם חיים. פעם היה זה מישהו, עמד בים המלח עם חכה.
עומד לדוג. הוא עומד שם, ומישהו בא ואומר, בוא נה, מה אחי, מה יש דגים פה, אבל הוא בטח. בוא, תגלה לי. לא, שתוק, שתוק, הוא מגלה לאף אחד, דודי. מידע שווה כסף. כמה אתה רוצה? פה אני מוציא דגים מלוחים, נשמה. כל דג בצבע. תגלה לי איך אתה עושה את זה. לא, הוא מגלה. 100 דולר ניתן לך. 50, תגיד מה זה שוק, תגיד מה תקבל. נתן לו 100 דולר, אומר לו, נו, גלה לי. אומר לו, אתה הדג השני שתפסתי היום. חפש דגים? הנה דג. אחלה דג. דג, אהבל. פה יש מים, פה יש דגים, אין פה כלום. בים המלח אין חיים. אבל לא בגלל זה הוא נקרא ים המוות. אתם יודעים מה הוא נקרא ים המוות? כי ים המלח מקבל מים מכולם. כולם נקראים מים חיים. מים חיים? חי, נותן, משפיע. צדיקים במיתתם קוראים חיים אפילו במיתתם. למה תמיד הם משפיעים? רשעים אפילו בחייהם קוראים מתים. למה? תביא. תן לי. ים המלח מקבל מכולם, לא נותן לאף אחד. הוא נקרא ים המוות. המקבל נקרא מת. כשאתה משפיע, אתה נעשה דומה לבורא עולם. חי העולמים. אתה גם נהיה חי. אתה משפיע. אברהם אבינו היה אב המון גויים. אב, מה זה תפקיד של אבא? לדאוג לילדיו, לתת להם. להעניק להם. לדאוג להם. לכל צורכיהם. מה שצריך. הבן שלך, הבת שלך, לא משנה מי. זה נקרא אבא. זה אברהם אבינו. בית של אברהם אבינו נבנה מושתת על חסד. ארבע פתחים לעולו של אברהם אבינו. אתם יודעים, בדרך כלל שקוראים לבן אדם לעשות חסד, הוא לא כל כך שומע. הוא לא רוצה לשמוע. אם אתה קולט מישהו שמגיע ואתה רואה שהוא צריך אותך, רושה, איזה שקוע בלימוד, איזה שקוע בזה, הוא ממש, רושה, רושה. כשאתה מהיר ילד בבוקר לבית ספר, הוא כאילו לא שומע. כשיש טיול, הוא מהיר אותך. פלא. איי, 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 רבותיי, קראתי שבוע שעבר, תראו מה אומר על שלך הקדוש, תראו מה זה אברהם אבינו. תשמעו איך עובדים את השם. אומר שהקדוש ברוך הוא קרא לאברהם אבינו ללכת להר המוריה לשחוט את בנו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת. ויאמר השם אל אברהם, ויאמר אברהם, ויאמר, הנה אני. איך שאמר לו ויאמר, מה אמר? הנה אני. ישר הוא שמע. השם רוצה לבקש ממך משהו. קח נא את בנך את יחידך. וישקיע עם אברהם בבוקר, הוא קם, הוא רץ. שימו לב. הוא הולך לשחוט את הבן שלו, נכון? כשהוא הגיע לשחוט את הבן שלו, לא צריך לקוות בלב שלו. וואלה, הלוואי שיגמר הסיוט הזה. אולי בסוף שמגידו לא ישחוט אותו. וישלח אברהם את ידו וקח את מחי שחוט בנו, ויקרא עליו מלאך השם מן השמיים ואומר, אברהם! אברהם! שואל אל שלך, למה פעמיים? אומר, כי פעם ראשונה הוא לא שמע כלום. הוא היה כל כך עסוק במצווה, הוא לא שומע. רק פעם השנייה הוא שמע. רבותיי, אנחנו בדרך כלל, אצלנו זה הפוך. שרוצים לבקש מאיתנו לא שומעים. אם השמיים קורא לנו ולהגיד לנו, אולי הוא יגיד לא לשחוט אותו. כן! אל תשלח את חיינה. שתבח שיוכל עד כפר עליך. ידעתי, ידעתי שאתה לא תעשה לי את זה. מה אומר המדרש? אל תשלח אתך לנער, ואל תעשה לו מאומה. מה זה כפילות הזאת? שלח אתך לנער, אל תעשה לו מאומה. אל תשלח אתך לנער, אמר לו, טוב, ריבונו של עולם. אני לפחות אעשה לו פנס. תן לי. תן לי לפחות להגיד שעשיתי לכבודך. לא. טוב, אני אעשה לו הקזדה, ואל תעשה לו מאומה. כי אתה ידעתי, קירי אלוהים אתה. המדינה של אברהם אבינו היא אינסופית. הוא שומע את כל הנאנק, הוא שומע את הכל גם כשזה בא כביכול לתביעה ממנו, לא אכפת לי. כשהוא נדרש לתת, הוא נותן מעצמו, הוא לא שומע שמבקשים ממנו להפסיק. נתינה אינסופית. כשאברהם אבינו רוצה לגרום לבית ישראל לקום, זה לא בדיחה, זה ביצחק יקרא לך זרה, מפה הולך לצאת כל שושלת עם ישראל. הוא קורא לאליעזר. עבדו זקן ביתו. שים לה אתך תחת ירחי והשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני בבנות הכנעני אשר אנכי יושב בקרבו. כי מן ארצי ולמולדתי תלך. ולקחת אישה לבני משם. אברהם אבינו משביע את אליעזר. על מה הוא משביע אותו? על מה הוא משביע אותו?
רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. אני רוצה לעשות אצלנו השוואות קצת, לראות איפה אנחנו חזים. שאברהם אבינו מתעסק בכסף, הוא לא השביע אותו אף פעם את אליעזר. עבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו. אתם יודעים מה זה מושל בכל אשר לו? כל הישראכרט, כל הוויזות, כל המפתחות של כל האוצרות, של המיליונים, של המיליארדים. אברהם אבינו היה עשיר ברמות על. הכל אצל אליעזר, הוא סומך עליו 100%. אני לא חושד בו בחיים. אליעזר דמשק, אליעזר דולה ומשקה מתורת רבו. אליעזר היה ראש ישיבה. למד תורה לרבים. מבהיל הוא היה. סומך עליו. שהגיע קטע ללכת להשיא את בנו, שים לך ידך תחת ירחי והשביעך בשם אלוהי השמיים ולארץ, שעוד יגיחה שלפני בנות דוקרים. מה קרה? בוא נעד בן אדם שאתה מאמין בו. מאמין בכסף. עד הבן שלי. חינוך? אנשים איפה האלה שלך לומד? שם המורה, אני סומך עליו 100%. מה? זה מורה או שורר או מורה? לא הבנתי מה זה. מה הוא? יש לו יראת שמיים? אין לו יראת שמיים. הוא מברך על מה שהוא אוכל? הוא לא מברך על מה שהוא אוכל. הוא שומר שבת? הוא לא שומר שבת. הוא שומר מצוות, הוא מניח תפילין. מי זה המחנך של הבן שלך? מי הוא? מה הוא יקנה לבן שלך? מה הוא יכול למכור לו? רבותיי, אצל אברהם אבינו הנתינה היא אינסופית. אצל אברהם אבינו, רבותיי, הביקורת העצמית היא אינסופית. הוא תובע מעצמו את החסד הכי גדול בעולם, זה לגדל בן ליראת שמיים. אין חסד יותר גדול מזה. במה יזכה נער את אורחו? שואל דוד המלך. מה אני יכול לזכות את האורח שלי? מה יזכה נער את אורחו? יעשה לו על האש. לא. מה יזכה נער את אורחו? תן לו קבב. לא. תן לו את אורחו? תביא לו לקינוח גלידה, 18 צבעים, וכל אחד יותר צבע. גלידה משתיק. לא! מה? במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך? אין זכות ואין חסד יותר מלהקנות תורת חסד לשני, לבן. חסד. תורת חסד. אין חסד יותר גדול מלהקלות לשני תורה. רבותיי, אין חסד יותר גדול ממישהו שהצליח להביא את השני ללמוד תורה, לגדל את בניו לתורה, להחזיר אותו בתשובה, לקרב אותו לאביו שבשמיים. אין יותר גדול מזה בעולם. תהפוך את העולם 800 מיליון פעם. אין דבר כזה. אבל אברהם אבינו אומר, תשמע, לבית שלי צריך פה בית של נתינה. בית של נתינה. איך נקרא הנותן? ברוך. תמיד הבן אדם הנותן, טוב עין, הוא יבורך. אל תקרא יבורך אלא יברך, הוא המבורך והוא המברך. מה זה טוב עין? טוב עין זה אחד שיש לו עין טובה. פרגן לכולם, מסוגל לתת משלו. יש לו לב טוב, יש לו לב גדול. יש מספיק לכולם. איך אמר? העשירי שיש מקום בלב, יש מקום בכל מקום. שאין מקום בלב, גם יש לך 18 חדרים. לא, אי אפשר, תראה, זה חדר פסנתר, תראה שלא יעוף לי התווים. איך הביתה, לך. פה ישן הכלב, שלא תפריע לו. פה ישן את האיגואנה, ותראה, שלא תקבל חרדת נטישה. וואי, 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 וואי. צד שני, אתה יכול לראות אחד, אין לו מקום לישון בעצמו. אומר לך, שן, אל תדאג, אני אסתדר. הוא נותן לך את המקום שאין לו. נתינה אינסופית. נתינה אינסופית, זה אברהם אבינו. זה ביתו של אברהם, רבותיי, נתינה ונתינה ונתינה. ברוך זה הנותן. ארור! ארור, הגבר אשר שם בשר זרעו. אני אשאל אתכם שאלה. למה אדם מגיע, אתה עושה מודים, עוד לא הגענו לאמצע, חכה. למה אדם, רבותיי, מגיע למצב שהוא לא מסוגל לתת? אתם יודעים? למה? כי הוא ארור. למה הוא ארור? הוא שם בשר זרעו. אני עבדתי על זה. ואם אלה, אם עבדתי על זה, היום השגתי כסף, מי אמר שמחר יהיה לי? הוא ארור. ברוך הגבר אשר יפתח בהשם. למה הוא ברוך? יש לו תמיד מספיק. השם נתן היום, השם ייתן מחר. מי שנתן יומו, ייתן פרנסתו. פעם מישהו בא אליי, אומר לי, הרב, מה יהיה? מה יהיה שבוע, עוד שבועיים, איפה יהיה לי כסף? אמרתי לו, אל תדאג, אולי תמות, שמתים לא צריכים כסף. אתה אומר לי, אתה מקלל אותי? תראה, לא נשמה, אולי תמות. ומתים לא אוכלים, לא שותים, לא צריכים שכירות, לא כלום. לא ראיתי שמגיע לבית כברות תופס, הלו, תשלם מים, מים החשמל. לא מגיע, לא מס הכנסה, אף אחד לא בא. הם יודעים שלא יצא להם משם כלום. אז מתים לא צריכים כסף. אבל לא מדבר ככה, אני אגיד לך למה. בוא תשאל שאלה אחרת. מה יהיה מחר? אולי אני לא אקום בבוקר, למה אתה לא שואל את זה? נקום, בעזרת השם, נקום. בזה הוא מאמין בשם. הוא מאמין שהוא יקום. מי אמר לך?
אם אתה מאמין שהשם יקים אותך מחר בבוקר, אז תאמין שהוא גם ייתן לך לאכול. מאן דיעיב יומא, מאן דיעיב חיה, יעיב מזונה, אומר, אתה מאמין שהוא נותן חיים, הוא נותן פרנסה. אם אתה לא מאמין שייתן לך פרנסה, מי אמר לך שייתן לך חיים? אז אמרתי לו, אולי לא תראה בכלל, וזהו. תגמור מהסרט. הרב, תבטל את זה מהר. עשיתי לו, ריסט, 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 אחי, אין. מחקתי, מחקתי, זהו. יש את הזה של הילדים, אתם מכירים? הזה של הילדים, צעירים, אתה עושה ככה, זה נרחק. עושה ככה, אחד, נרחק, זהו, אחי, עשיתי ריסט. יש דמיונות שנתפסים לאדם בראש, שהוא חי איתם בדמיונות. הוא חי עם הקשקוש הזה, והוא מאמין שזה אמיתי. כשהיינו ילדים, היינו בטוחים ב-100%. אני אומר לכם, אני בתור ילד, הייתי בטוח ב-100%. רואה דבורה, אתה אומר, מלח מים, מלח מים, הלכת הביתה. אח שלי, דבורה לא מבינה עברית. איזה מלח ואיזה מים. מלח מים, מלח מים, מלח מים. יו, היא לא שומעת, אולי חרשת, מלח מים. אבל היא מלח, מלח מים, מה את באה אליי? שוק. מה מלח, מה מים, איפה ימצאו את השטויות האלה? מאיפה ימצאו את הקשקוש הזה? אני לא אשכח שהיינו ילדים, רבותיי, שטויות שנתפסים לא עוברים. אתם זוכרים שהיינו עושים דוסים מנייר? מעיפים, פתאום נקל למורה בתוך האוזן. היה, כל מיני, המורה יושב לה בתוך השערות, יש. עושים מנייר. שים לב לקשקוש, הוא לוקח את המטוס, מה זה? תילקת אותו? תראה איך הוא עף, אני אומר לך, בואי נעזים. מה זה הבלבול מוח הזה? קשקושים. והילד בטוח ב-100%. זה לא עף לי טוב. שכחתי לעשות לו תדלוק. נעשה לו תדלוק אווירי. מה אתה, דרכון? תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? המטוס מנייר. בנית אותו ישר, הוא יעוף ישר. עקום, הוא ייפול. תעשה רוח, אל תעשה רוח, מוצא רוח מאוצרותיו. זה לא יביא למטוס תעופה, נשמה שלי. קשקוש. אני יכול למצוא לכם עוד 700,000 דברים שהיינו ילדים ומאמינים בהם באמונה של תמימות של ילד. אח שלי, זה לא זה. זה קשקוש. אני הייתי בטוח בתור ילד שמי שלא עומד בצפירה של, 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 של יום השואה, חייב מיטה. הייתי מסתכל אלה שלא עומדים, חייב מיטה. מי שלא תולד דגל, הייתי רואה אותו כעבריין ופושע. איך אתה לא תולד דגל ביום העצמאות? שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. שלא שומרים שבת, הכל בסדר. מה? אתה לא עומד בתקווה? מי זו תקווה? זה התקווה שלך. מה זה התקווה שלי? כל עוד... אף פעם לא ידעתי שהתקווה שלי זה שיר. זה תקווה? מה זה עושה בדיוק? אבל די, התקווה זה לקווה אל השם חזק ויאמץ טבעך. זה לא כל עוד בלב, אבל להיות עם חופשי בארצנו. עם חופשי בארצנו, יעני לזרוק את כל התורה, תעשה מה בא לך. זה התקווה לראות את לפיד, זה התקווה לראות את בנט עם הקרחת שלקח 50 מיליון החצוף הזה וחילק לערבים 53 מיליארד, ושבוע שבוע החוצפן הזה אומר, זה מעשה נורא, והיום מה שרוצים לעשות, לתת לחרדים עכשיו כסף לאברכים. זה מעשה לא מוסרי, זה יגרום לעם לשנוא את החרדים. איזה דאגה, אשריך בנט. אומר לך, אתה צדיק נסתר, מרוב שאתה נסתר, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יודע עליך. ים זרוב. מה אתה בלבל את המוח? ואחר כך מה הוא ממשיך? זה לא מוסרי. הם ילמדו להישאר תמיד בקצה המחנה. בקצה המחנה. הם לא ילכו לעבוד, והם יפתחו תלות, והם יהיו משפחות מסכנות. אתה מסכן, בוא תראה איך אני חי. בוא תראה איך אברכים חיים. אנחנו מסכנים. הוא דואג לכסף של המדינה, הבנתם? הוא לקח 50 מיליון שפץ את הבית שלו. הוא חילק 53 מיליארד לערבים, זה בסדר. כשמגיעים לחרדים, פתאום כולם נהיים הצבועים האלה, יוצאים החוצה. לא, זה היה זאב עכשיו. זה היה טן. הצבועים עושים, הם צוחקים. מסתלבטים על כולם. לוקחים את הקופה, הנה הגנב שמה. אתה הגנב. סליחה, אתה. אלה אנשים שיודעים רק לקחת ולא לתת כלום. נתן זהבי. אוי, איזה אנשים. אין לי כוח אפילו לדבר עליהם כבר. נמאס לי, תאמין. כל יום קם איזה מטורף אחר, כל אחד. הם לא מעניינים יותר מדי, אבל מה אתה רואה אצלם? ארור הגבר. אנחנו. אנחנו בנינו את המדינה. נתן זהבי בנה מדינה? אני לא מאמין שהוא בנה פעם ארמון באגז חול.
בתור ילד גם. זה לא בן אדם של בנייה, זה בן אדם של חורבן. זהבי עצבני. קח כדורים, נשמה. למה זהבי עצבני עד עכשיו לא קיבל כדורים להרגיע את העצבים של המזרוב הזה? אני לא הבנתי. אנטישמי, שונא ישראל, צורר ישראל, כל ימה וכל פיו בלעת ובזלזול אי אפשר לתאר. מי אתה בכלל שתדבר על התפילין? מי אתם? מי היה סבא של סבא שלך? מי היו כל היהודים שהגיעו לפה? מה מחזיק את המדינה הזאת? מה זה מדינה יהודית? ספרו נא לי ידידיי, למה אתם חיים פה? לכו לאוגנדה, באמת. לכו למדינה אחרת, ששם תעשו מה שאתם רוצים. למה צריך להיות בתוך מדינה יהודית של קדושה ולהפוך אותה לגוית? יש מספיק מדינות גויות. אחד יש ישראל, אחד. תשאירו לנו אותה. לכו שם. אתה יכול להיות בארצות הברית, לחיות כמו גוי. לך. לא אפריע לך. למה אתה צריך להפריע לי? אין לי עוד מדינה אחרת. אין לי עוד ארץ עם קדושה. אין לי עוד ארץ עם ירושלים. ירושלים לא למכירה, נשמה שלי. כותל מערבי יש אחד בעולם. מקום ששכינה לא זזה ממנו. אבל הם אנשים של קבלה, לא של נתינה. זה אנשים ששואבים את קופת הציבור ומשחקים אותה צדיקים. הם לוקחים את כל הכסף. לפיד ייתן לנו מוסר שצריכים ללכת לצבא. זה ראש ממשלה שלא עשה בחיים שלו צבא, לא יודע איך נראה הצבא. חוץ מלכתוב בעיתון במחנה מה הוא עשה. מישהו אמר שצריך להיות בגרות. אחד אמר לו, תגיד לי איזה בגרות בראש שלך, תראה, אפילו בשביל להיות ראש ממשלה אתה לא צריך בגרות. סתכל אח שלי. אפילו בגרות אין לו. מה בלבולי מוח? תגידו לי, מה מוכרים לנו טוטים? מבלבלים לנו את השכל? אני צריך רבותיי להבין, האדם שבוטח בזרועו הוא האדם הכי ערור בעולם. אתם יודעים למה? אם תיגע לו במשהו הוא יהרוג אותך. אם תנסה לקחת לו משהו הוא יפרק אותך. כי הוא מבין שזה שלו והוא קנה את זה, ואם לקחת לו את הבטן, לקחת לו את הנשמה, כי אני עשיתי את זה. אבל מי שמבין שהשם נתן והשם לקח, זה הכל שלו, ואיתו יתברך, נתן, הכל טוב. הגמרא אומרת, בוא תראה מה זה ברור עולם. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, הגמרא בפסחים. שגובה, מה זה כי טוב כי לעולם חסדו? שגובה טובתו בחובתו. חובתו בטובתו, סליחה. מה זה אומר? עשיר בשורו. עני בסיו, אלמנה בתרנגולתה, ויתום בביצתו. אתם שמעתם מה אמרתי? עשיר בשורו, עני בסיו, אלמנה בתרנגולתה, יתום בביצתו. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת לעשיר את אשתו, להרוג אותה. רוצה להרוג את אשתו. הוא חטא, רוצה לקחת לו את הילד. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו שור, כביכול בזמנם זה היה נקרא עשיר, והורג לו את השור. טמבל, אני הבאתי לך אותו בשביל להרוג לך אותו בשביל לא לקחת את אשתך. גובה חובתו וטובתו. אני נתתי לך את השור. אז אני לוקח אותו, שיש לך את שחי. עשיר בשור, עני בסיו. מסכן, עני יש לו שא, לוקח לו אותו. הבאתי לך שא, קח אותו, שלא יקרה לך משהו נורא, לוקח את השא. אלמנה בתרנגולתה, מסכנה אלמנה של התרנגולת. יתום יש לו ביצה, שובר לו אותה. אני רוצה להציל אותך. גובה חובתו וטובתו. אדם נותן למישהו אחר, אני רוצה להעניש אותך. קח $10,000. תביא אותם חזרה, לא מגיע לך. לקחתי לו משהו? לא, אני ידעתי ואני לקחתי, השם נתן, השם לקח. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כי לעולם חסדו. מישהו אחר יכול להבין את הדברים הללו? מישהו אחר יכול לשמוע את הדברים הללו ולהגיד שמה זה נכון? מי שלא יודע מה זה תורה? מי שלא יודע מה זה ברכה בנתינה? מה אני אתן כסף לישיבה, אני אתרום, אני אצא מעשרות, אני אפסיד. הלו, חמוד שלי. ברכת השם היא תעשיר, אתה עשיר. עשר? תעשר, כל דבורת זרחה יוצא הצד השנה שנה, עשר, תעשר, עשר בשביל תתעשר. אתה תפסיד מזה? קשקוש. זה מה שירים את מזלך. יש מדרש, תקשיבו טוב רבותיי מה זה נתינה. המדרש מספר, היה איש אחד, נשאו פנים, עשיר גדול. השדה שלו כל שנה הוא שותל 100 קורים, והיא מוציאה לו 1,000 קורים. אתם יודעים מה זה? פי 10. פאפאם! כל שנה מקבל פי 10. שנה הבאה שותל יותר פי 10, תמיד פי 10. לפני שנפטר, קרא את בנו, אמר לו, בני, היקר, אבא שלך אוהב אותך. אמר לו, אבא, גם אני אוהב אותך. אמר לו, תדע לך, עוד מעט אבא הולך בדרך כדרך כל העולם. השדה הזאת הולכת להיות שלך. תקשיב, בני, ראית את הברכה שהיה לי בשדה? זה לא בגלל שאבא שלך חכם, ולא בגלל שאבא שלך קשקח, לא לנבונים, לא חכמים, לחם, ולא לנבונים, עושר. אל תתבלבל, קשקוש בלבוש. זה פטה מורגנה. אני לא כלום. אגיד לך מה הסוד שלי? כל מה שיוצא לי מהשדה,
אתה יודע מה זה 10,000 קורים? אתם יודעים רבי, תאר לך שאתה צריך לתת עכשיו מעשר לכהן וללוי 10 טון. זה גם כסף. אתה משאר מתחיל עכשיו, בואי נה, אני יכול לקנות עם זה, אפשר לתת עושה חשבונות. אמר לו, דע לך, זה הסיבה של ההצלחה שלי, אני מזהיר אותך שלא תתפתל לעשות שטויות, אל תוריד במעשר. תקשיבו טוב. וכולם ידעו את הסוד הזה של אבא שלו, זה לא היה נסתר. הוא היה מספר את זה לכולם. האבא נפטר, הבן ירש את השדה. הוא ראה את הכמות שהשדה מוציאה, יצאו לו עיניים. אבל אבא אמר, שנה ראשונה נתן מעשר. שנה הבא קיבל עוד הפעם אותו בומבה. שנה הבא אמר, למה ניתן מעשר? נוריד, 1%. הוריד 1%, שנה הבאה שהשדה הורידה לו 10%. הוריד לו. כל שנה הוריד, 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 עד שאבא שלו היה מקבל 10 קור, בוא נגיד, אבא שלו קיבל 100 טון, הוא אחרי 10 שנים קיבל 10 טון. שמעתם? מה שאבא שלו יוצא מן מעשרות, את זה הוא קיבל. כל החברים של אבא שלו באו לבשו בגדים לבנים, ועשו מסיבה. אמרו לו, בוא, אתה החתן. אמר להם, איזה חתן? על מה אתם אומרים? מה, אתם באתם לצחוק עליי? לא, אתם רואים שהפסדתי, לא יצא לי בשדה? אמרו לו, לא, באנו לשמוע איתך שנהיית כהן. אני נהייתי כהן, כן. אתה התחלת לקבל מעשרות, אבא שלך קיבל 100 טון, ואתה קיבלת 10 טון אחרי שהורדת, אז נהיית כהן, רצים להגיד לך מזל טוב. אתם הבנתם? הלו, מנתינה לא מפסידים. תכניס את זה לראש שלך עמוק, עמוק, עמוק ממצאנו. עד פעד, תן. אליעזר עבד אברהם, שהוא בא ללכת לשליחות. ואתה צריך ללכת להביא אישה ליצחק אבינו, לבנות את בית ישראל. הוא אומר לאברהם אבינו, אולי לא תביא האישה ללכת אחריי? מה זה אולי? אליי כתיב. אליי, יש לי בת. הלו, אברהם, חילה. יש לי בת. מה אתה שולח אותי לאבישה? מה אתה הולך רחוק ממחק תביא לחמה? אני פה. למה אתה תופס את האוזן ככה? הנה פה. הילד יש לי פה. אני דמשק אליעזר, אני ראש שיבה גדול. ראש שיבה שלך, מלמד כל העולם תורה. הבן שלך, הבת שלי, וואלה, כפתור ופרח. יאללה. אתם יודעים מה אברהם אבינו עונה לו? אומר לו אברהם אבינו, נשמה, הכל טוב, אבל יש בעיה אחת. אומר לו, מה הבעיה? אמר לו, אני ברוך ואתה ארור. ואין ארור ואת ברוך יכולים להידבק ביחד. אין ארור מדבק וברוך. אתם יודעים מה הוא אומר לו? אל אברהם אבינו, הוא בא מאיפה אנחנו באנו עם ישראל? אומרים לו, אנשים אנטישמים. מה זה אנטישמים? אנחנו באנו משם. שם ממנו יצא עם ישראל. שם, חם ויפת, 3 בנים היו לנוח. שם, בירך אותו נוח. ברוך השם אלוהי שם. והיא כנען עבד למו. את כנען, היה שם חם, שזה אבי כנען. חם הוא אבי כנען, כמו שאומר הפסוק. הוא עשה את כל הבלגן עם המצב שנוח היה נראה, איך שהוא היה נראה. אז גילל אותו. אמר, ארור כנען עבד עבדים, יהיה לאחד. יפת, יפת אלוהים ליפת וישכון בעולי שם. 3 בנים, כל אחד קיבל את מנתו. כנען היה ארור. כנען ארור. אליעזר, עבד אברהם, בא מכנען. הוא בא מחם, הוא מכולל. הוא ארור. אומר לו אברהם, שמע, ארור וברוך ביחד לא הולך. מה, אני מתבעל תשובה, אני רב גדול. שום דבר לא. רבותיי, מסתם ככה, תמיד אוהב לשאול את השאלה הזאת. מי מאיתנו היה... אתה הולך לרב, אתה אומר לו, תשמע, ואתה ראש שיבה בעצמך, והרב שלך רב גדול. אתה אומר לו, תשמע, הבת שלי מתאימה לבן שלך, ואומר לך, תשמע, אתה ארור. ואני ברור. מה היית עושה? תגיד, אני שואל אותך שאלה, מה היית עושה? היית זורק את הכיפה, גוזר את הזקן, עזוב אותי! ראיתם את לוט? לוט רק שאברהם אבינו אמר לו, ההורים שלו הוכיחו אותו רק על כסף, שימו לב על התגובה. ויסע לוט מקדם, נסע מקדמונו של עולם, אמר, אני לא רוצה לא את אברהם ולא את האלוקים שלו, זרק את הכיפה. והלך לגור בסדום. הוא הלך לגור ליד יאיר לפיד, הוא הלך לגור. אתה יודע איפה הוא הלך? ליד בנט, ליד כל אלה, ליד זהבי, כולם שם, גבי גזית, כל אלה, הוא ישב איתם. איפה הלכת? שם. יופי. רבותיי, תראו את אליעזר. כן? סליחה. הוא יוצא לשליחות. הוא מקיים אותה בשיא העוצמה ובשיא הכוח. ורבותיי, אליעזר יוצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך. אומרים חז"ל מתי? שהוא סיים את השליחות. מה אומר לו לבן? בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים? בוא ברוך השם, כאן יצא מכלל ארור לכלל ברוך. הוא סיים את השליחות. מה קרה? שאלתי השבוע שאלה גדולה, בסייעתא דשמיא, ועלה לי תירוץ נפלא.
אמרתי להם את זה בשיעור ביום שלישי. באמצע השיעור עלה לי חידוש. אמרתי, תגידו לי, מה קרה פה? מה באמת גרם לאליעזר להיות ארור? ומה הוציא אותו מכלל ארור לכלל ברוך? תשמעו איזה חשבון יפה, יצא לי בסייעתא דשמיא. מה הסברנו כרגע? מי נקרא ארור? אדם שהוא אומר, כוחי ועוצם ידי. אדם שתולה את הכל בסיבות של העולם הזה שהוא יהיה עשיר, הוא לא תולה את זה בשם יתברך. הוא ארור. כנען, חם, נוח, השתקר. ויש, כשם כתוב, ויחל נוח איש האדמה, ויתה קרם, ויש מן היין, וישקר, ויתגל בתוך העולו. נוח, שיקור. ערום, בתוך האוהל, חם נכנס, רואה את זה, מסתלבט, בערום. קורא לאחים שלו בחוץ, הם הולכים מפניהם אחורנית ובחסים מרוות אביהם לרעו. חזל אומרים יותר מזה. אומרת, מרם מסכת סנהדרין. חם סרס את נוח. זה מה שהוא עשה. למה? הוא אמר, תראה, מה? אתם השתגעתם? אבא יביא עוד ילדים לעולם? אין מצב. למה? היו שני אנשים בעולם, קין והבל, והעולם היה כזה גדול, והם רבו ביניהם אחד רק את השני. אנחנו צריכים פה עוד קונקורנט. אנחנו שלושה. אין יותר. שמתם לב על מה הוא תולה תמיד? תגידו לי רבותיי, איזה גודל היה העולם אז? מה היה העירייה? תבנה פה, תבנה שם. אתם יודעים איזה גודל היה העולם? רבותיי, שם חם ויפת יוצאים מהטבעה, אין אף אחד. תקשיבו טוב, אין אף אחד בעולם. העולם נחרב, במבול, שחית את הכל, אין כלום. מי שנמצא בעולם זה שם חם ויפת. נוח שהוא כבר זקן, עוד בעת הולך. החתנים והקלות יש והאימא שלהם, זהו. לא מספיק עם כל הגלובוס? לא. אבא שלנו לא יביא עוד ילד. זה מוח של חם. זה חם מזיק זה, זה מדרוב. מה הוא עשה? סרס את אבא שלו. זה ארור. זה ארור. אחד שתולה את הסיבות בעצמו, אני אבי, אני אעשה, הכל אני. לך הביתה. אתה ארור. אתם יודעים מתי אליעזר הצליח לקנות את הברוך שלו? שהוא זרק את כל הסיבות. שכל הזמן הוא נלחם עם האני שלו. האני שלו כל הזמן אמר, הלוואי שלא נצליח, אולי לא נצליח במשימה, אולי לא נצליח במשימה, אולי לא נביא אישה ליצחק, אולי בכל זאת אברהם ייקח את הבת שלי. הוא נלחם עם זה עד הסוף. אין אני! חם הוא כל כולו אני, אין אני! אני נלחם באני שלי, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. אבותיי, הוא אמר לך שתערו. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, השם אלוקי אברהם, הקרנה לפני היום, היה נערה אשר אומר לי, עתין הקדך. הלו, מה אתה מתפלל? הוא נלחם בדבר הזה, בנגיעות הללו, הוא נלחם עד הסוף. הוא הולך לשמה. והוא מבקש מהנערה, עתינק אגמיני נא מעט מים מקדך. שואל ארוחה עם הקדוש, למה מעטת בתנאי? אתה אמרת, הנערה שאומר לה, אשקיני נא, להשקות, זה השקיה, זה לשתות. אגמיני, זה לגמוע, זה קצת. למה הורדת בזה? למה הוא מיית? אתם יודעים למה הוא מיית? הוא התחיל לחשוד בעצמו, זה אני מתרץ. או אחרי אם תראה סירוץ אחר. הוא התחיל לחשוד בעצמו, אולי אני עשיתי יותר מדי תנאים לנערה שתהיה באמת הנערה הזאת. עשיתי יותר מדי תנאים. וזה סתם יכשיל את המשימה, ואולי זה בא מתוך נגיעות אישיות שלי. אני אזיז את זה. אגמיני נא מעט מים מקדך. איך שהיא עשתה את זה, אתם יודעים מה הוא עשה? לקח צמידים ושם על ידיה, הוא אפילו לא שאל אותה בתמיעת. למה גם פה מלחמה? אולי יצרה יגיד לי לא. טאק! אתה יצאת מכלל הרור. אתה זרקת את האני שלך. אין אני! אבותיי, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני מבטחו. זה היה ברוך. אותו אחד שמסוגל לתת מעצמו, לוותר מעצמו. אותו אחד שמסוגל להיות עבד השם. רבותיי, היו גדולי עולם, גדולי עולם שאי אפשר לתאר את כוח הנתינה שלהם, את החסד שלהם. תראו, היה סיפור. היה איזה בחור אחד שהיה, הגיע לפרקו, צריך להתחתן. עכשיו שהוא רוצה להתחתן, כל בחורה שמגיע אומר לה, תשמעי גברת, רוצה להתחתן, יש לי תנאי. מה התנאי? יש לי אמא סקנה. אמא שלי סקנה, ואני הולך לגור איתה ולטפל בה. אם את מוכנה, תחתני איתי, אם לא, לא. מי שומע דבר כזה מוכנה? איך הביתה, תחיה איתה, אתה עם אמא שלך, תחתן עם אמא שלך. תחתן איתה, נראה לי אתה מתאים לה, והיא מתאימה לך. יאללה, לך. אף אחד לא הסכימה. האחים שלו קיבלו עליו מצבים. תגיד לי, אתה משוגע, אתה כל אחד מספר לה את זה, מי תחתן איתך? הלכו לרב שלמה זלמן נויר בחלב השלום, אמרו לו, הרב, כך וכך העניין. הרב יקרא לו, ייתן לו על הראש. אמר להם, למה לתת לו על הראש? הוא צודק 100%. אישה צריכה להיות בעלת חסד. אם לא מסוגלת לתת חסד מעצמה, היא לא שווה כלום. כל הכבוד לו, שימשיך ככה. הרב אמר, מי יכול לפתוח את הפה שלו? רבותיי, לימים,
הגיע מישהי, אמרה לו, אני איתך ביישוב במים, אני מטפלת באמא שלך. תקשיבו טוב, מטפלת באמא שלך, תראו מה זה גדולי עולם, תראו מה זה מוח. איך שהרב שמע את זה, הרב אמר לו, תקראו לו, קרא לו, אמר לו הרב, אשריך, זכית באישה גדולה, יראת שמיים, בעלת חסד. זה הבית. אבל עכשיו, שלח את אמא שלך לבית אבות. אשתך לא צריכה לסבול, בגלל שהיא טובת לב. מה? אז מה עשית את כל זה? שנראה שהיא מסוגלת לתת. לא צריך בפועל. עכשיו שלח אותה לבית אבות. הבנתם מה זה מוח של גדולי דור? תסתכלו, מה הולך כאן? היום תגיד למישהי, אתה הולך לאמא שלך? נלך לאמא שלך כמה שיותר מהר, נלך. איך? אני צריכה לעשות גבות, צריכה לעשות פרמנט, ציפורניים, אמא שלך, תגיד, אתה משוגע, מה עם אמא שלך? מאיפה היה הדור הזה, תגידו לי. אני ישבתי במשרד, אני אומר לך עם זוגות שהולכים להתחתן, אני שומע נשים, תגיד לי, אני, אם אני מתחתנת, מה אני אעשה בדיוק כמוני? הוא יעזור בבית, אני יבשל, הוא יבשל, אני אעשה, הוא יעשה. מה זה הדור של השוביניסטיות האלה, איך קוראים להם, פמיניסטיות האלה, כל הבלבולי מוח האלה? קשקושים, שטויות, אתה שומע, בנות היום, מסכנות, לא שהם השמות, חנכים אותם עקום. מראים להם שכאילו אישה שנותנת לבעלה היא פריירית. מנמליצים לחברות, תהי חד הורית, שמי לי, תהי חד עינית. מה חד הורית? את מוכנה להיות עם עין אחת? אולי תהי חד ידית? עם יד אחת, חד גדיה, עם רגל אחת, מה את אומרת? מה זה השטויות הללו? מה זה חד הורית? לעשות ניתוח, לחתוך בעל ואישה? לאיפה הגיעו המטורפים האלה? תגידו לי אתם, זה עולם של מטורפים. אחד אומרת לבעלי צורת שמה, אני לא רוצה לקרוא לבעלי בעלי, נקרא לו בן זוגי. אמרתי לה, אם הייתי בן זוגי, איך תביא לך זוגיה, היית מבינה מה זה זוגי. בן זוגי עלק. אמרתי לה, למה? אמרתי לי, בעלי? מה, אני חפץ, הוא בעל הבית שלי? אמרתי לה, קודם כל, כן. קודם כל, כן. אני מדבר איתכם על בחורה שקוראת לעצמה דתייה. אומרת לה, קודם כל, כן, אני אומר לה, הוא בעלך, הוא בעל הבית שלך. אני צריך לך גזר בתוך הפה. מה? מה? והוא בעלך, כן. הוא הבעל הבית עלייך. האיש, האישה נקנית. שמעת על המושג? אולי גם תגמרת עם חכי. האישה נקנית, הבעל קנה אותך. נתן לך שווה פרוטה. גברת, הכי מעליף בעולם. רד מקודשת לי במסטיק זה כדעת משה וישראל. בודקים, שווה פרוטה? שווה 20 אגורות? קודשת. ממש מעליף. אמרתי, אנשים, המוח שלהם, מסובב. פעם הייתי בחופה, ראיתי מלא חילונים, שמעתי שלח ששויות. אמרתי, אני חייב לעשות פה סדר. אמרתי לה, רבותה, יש פה משהו מעצבן מאוד. כולה, מה זה הרד בקודש לי בטבעת זו, אני שואל את השווה פרוטה? מה, זה מה שהאישה שווה פרוטה? כולם, או, בטח זה רב רפורמי. יאללה, יאללה, הוא איתנו, הוא איתנו, מה, מה, כן, דבר. אמרתי לה, אתם יודעים למה שואלים, למה השבת אם שווה פרוטה או לא? נו! אמרתי להם, מכיוון שאם האישה, אני אומר לה, לילדים שווה פרוטה, האישה מבינה שזה שווה פרוטה, לא יותר, אז היא נותנת דעתה להתקדש אפילו בקצת. אבל תדעו לכם, אם האישה חושבת, יש הלכה שאסור לקדש את הבת עם אבן, יש כאלה חושבים שבגלל שזה סגולה. סגולות יש בסגולה, שם קוברים אנשים, תפסיקו לבבל את הרוח, יש הלכות. טבעת עם אבן אסור לקדש, אתם יודעים למה? כי כשיש אבן בטבעת, האישה אומרת, אוי, איזה יעלום קנה לי, פתח לפחות 100,000 שקל. גברת, הוא עשה את זה בהגרלה, שם בסך גרות סיבב, יצא לו. קלק, יעלום, שקיעה לך, הוא ישקיע לך, יעלום, תגיד אותו. עכשיו, אם אישה נתנה דעתה להתקדש במיליון שקל, גם אם זה שווה 999,000, היא לא מקודשת. אתם הבנתם מה אני אומר לכם? אישה אין לה מחיר. אם היא חשבה להתקדש ב-100 מיליארד, אם נתת לה פחות מ-100 מיליארד שקל, היא לא מקודשת. לכן אני אומר להרד, בגלל שבטבעת זו, כדת משה וישראל, שווה פרוטה, תני דעתך על פרוטה. וזה גם אחד הסיבות של אישה מכסה את פניה בעינומה. למה? שתראה עצמה שהיא מחוסה ולא אכפת לי בכמה אתה מקדש אותי. תראו את ההפך של השטויות שאנשים מבינים בראש שלהם. מה אתם בלבלים את המוח? אני לפעמים יושב עם הורים, זה הכי מעצבן אותי, אני משתדל שהורים, שאם הם יהיו, אני לוחש לחתן. למה נכתוב בכתובה? 52,000 שקל כמניין בן, יש בזה עניינים, בנים, בנות, אל תשאל. ימה יש כאלה? 18 מיליון. כי עליך אין לך 30 אגורות בעברך דוד, 18 מיליון. אתה מפגר, תגיד לי.
בהלכה זה לא תופס. תדעו לכם, כתוב בהלכה, מי שכותב סכום גבוה מדי, זה מקלה הדעת שזה לא שווה גרוש, זה לא שווה כלום, זה לא. ברבנות הם כותבים לך יותר מ-999,000, הכתובה, אנחנו לא מקבלים אותם בכלל. גם 999,000 זה מטורף. זה יש לו פרצוף להביא כזה סכום. ואנשים חושבים כאילו, בואי נה, היום אחד אתה צריך לשלם את זה. רבותיי, פעם לא משלמים כתובות. היום, תובעים את זה בדין, קוראים אותך, מוצאים אותך את זה. מה אתה מתחייב על סכומי? טוב, סכום נורמלי. עכשיו יש כאלה הורים. כבוד הרב, מה קרה את העצבני? זה מה שהבת שלי שווה, 50,000? לא, מכרת את הבת שלך לשפחה, יא אבל. אני לא צריך להבין את השטויות האלה, אתם מפגרים. כאילו, מה זה לכם בגולגולת? מי מוכ... 52,000 האלה, הלוואי שלא יממשו אותם לעולם, זה רק אם הם יתגרשו, אתה מאחל לבת שלך גירושין. כן, לפחות שתתגרש, תוציא ממנו חבילה. תפתח עסק אח שלי, תקדש נשים, תגרש, תביא כמה בנות, כולם יתגרשו, תעשה חבילות. תגיד, מה אתם, נפלתם על השכל? זה מה שהבת שלי שווה? אני ממש פגוע. איך קח פנדל? פגוע. איזה עולם שוגע נהיה פה, אני אומר לך, לפעמים אתה שומע שטויות, אנשים שלא מבינים תורה, אתה אומר שטויות, אתה משתגע, אתה יכול להשתגע. איך אמר לי הבן שלי שיהיה בריא שם שמוע אותו ומשמועת, הוא אומר, אחד הגיע לבית העלמין, הביא איזה רב, גם תבן וגם מספור רב. אתם יודעים, גם התבן יהיה רב, גם המספור, כולם רבנים. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה להגיד קדיש, אין מניין. אומר לו, אל תדאג, תן לי 1,000 שקל, ואנחנו נגיד קדיש גם בלי מניין. אני אעצום את העיניים, ואנחנו נעשה שיהיה פה מניין, כאילו מניין. עבודה, אנשים משלמים, והוא שלם, קדיש, זה השכבה. אל תדאג, הכל בסדר. הלך כאן, רבותיי, נהיה עולם של מטורפים, חסד. לא להיות חד עלוקה שמחפש. אתם יודעים, אני יושב במשרד, אני אומר לכם, אני הייתי מחפש לעבוד על אנשים, אני אומר לכם, הייתי יכול לעשות מיליונים. אנשים מגיעים אליי, עוד הרב, שמעתי עליך זה, תפתח לי, מה יהיה איתי? מה יהיה איתך? אתה הולך להיות אהבל מושלם. מה יהיה איתי? תגיד לי, אמר, מה, אתה לא קורא? אמרתי לו, כן, אני קורא, גמרא, מדרשים, חומש. אתה לא קורא כאילו במזל? כן, אני קורא, מזל! עוד הוא לא בא. מתי אנשים לא נורמליים, מסכנים, אני מרחם עליהם. הם הולכים לכל מיני משוגעים, וכאילו הוא מתחנן אליו, תגנוב אותי, תעבוד עליי. אני אומר לו, אדוני, אני לא קורא, לא יודע, לא נביא ולא בן נביא. אתה רוצה לעשות לך פדיון נפש, ואני מבטיח לך שאני לא מבטיח לך. מה? אני מבטיח לך שאני לא מבטיח לך כלום. אני לא אומר לך בוודאות שמהפדיון בטוח יהיה משהו. אני לא אלוקים. אני עושה פדיון, מבקש מהקדוש ברוך הוא עזרה. יכול להיות שטיב השעה, והיה כאלה מלא, ניסים ונפלאות עם הפדיונות, פילי פלאות, פילי פלאות. זה היה. השבוע. אנשים לא מתגשרים לספר סיפורים טובים. מי זה היה השבוע? השבוע דיברתי עם מישהו, כן. פגשתי אותו בזה, ואמר לי, הבן שלו מסובך עם דברים, וזה, הרב, תתפלל. אמר לי, אין מצב שהוא יוצא מזה. אמרתי לו, יש מצב, אנחנו בעזרת השם. עשינו? שבא, שיחררו הכל, הרב ניסים ונפלאות, מלא מלא דברים מזויים. שואלו את הבן שלי רבי שמואל, כמה אנשים שהגיעו אליי שהיה להם את המחלה, היה להם אחד שעבד אצלנו בתוך טמבור, בחור צעיר, גמרו עליו, זהו. אמרתי לו, תעזוב את הקשקושים, קבל על עצמך עול תורה מצוות, תניח תפילין כל יום ונעשה לך פדיון. עשיתי לו פדיון, בדיקות, אין לו כלום. מתי זה מקרים שקוראים בלי סוף. יש מלא כאלה חולים ודברים. יש כאלה גם. עשיתי ועשיתי. לא. יש לפעמים חסם. עוד, עושים עוד פדיון. להבטיח לך? בחיים להבטיח. לאף אחד שמהפדיון יצא משהו, אני לא מבטיח כלום. אני עושה את שלי. אני אומר לכם, רבותיי, זה דברים שבן אדם מגיע, צריך לדעת למה אם לא נהיה חילול השם נורא והיום. אדוני, אין פה כלום, אין פה קוסמיות. יש פה, אין פה קוס פוקוס. יש פה תפילה. יש מצבים שיש סייעתא דשמיא ויש שעת רצון וזה מצליח. ויש ההפך, יבור העולם יזכה אותנו שתמיד יש שעת רצון ותמיד נראה טוב, ונזכה תמיד להיות נותנים, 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 נותנים. ורבותיי, לדעת את גדולה של הצדיקים היא אינסופית. אנשים שמסתירים את מעשיהם, נותנים מתן בסתר. אתם יודעים מה, אני אסיים לכם בסיפור. בזמן של המגלה העמוקות, אתם יודעים, הוא היה צדיק יסוד, אולי אפשר לתאר מה זה. הוא קבור, בעיירה שלו הוא קבור שם, והגיע איזה בחור אחד צעיר לגבי של החברה קדישה. אמר לו רבי, אמר לו רבי, תגיד, אני רוצה לקנות, שהוא רוצה לקנות לעצמו את הקבר של יד בעל מגלי עמוקות. זה התחיל לצעוק עליו, חוצפן, מה אתה חושב לעצמך? מי אתה בכלל? אתה מטורף?
צעק עליו צעקות, ירחם השם ישמור ויציל. איזה צעקות צעק עליו. אמר לו, טוב, לא צריך. לא צריך. הלך הבחור. אחרי תקופה של חודש, הגבאי הזה של בית העלמין היה זקן. אומר, תשמע, בית העלמין נמצא כל כך הרבה כסף על הקבר. אני אקח ממנו את הכסף, ודאי אני לא אקבור אותו שם אף פעם. ובמילא אומר שהוא בעצמו זקן, שהוא ימות, אף אחד לא אקבור אותו שם במילא. אני אקח ממנו את הכסף. שמה עשה נורא והיום. קרא לו, אמר לו, תביא את הכסף. אמר לו, כן, אתה מוכן? אמר לו, כן. הקבר מכור לך, הוא לא כתב את זה באף מקום. לא כתב את זה באף מקום. הוא קנה ממנו את הקבר, רבותיי, אחרי יומיים, האברך נפטר. האברך הזה נפטר אחרי יומיים, והזקן הזה חי. אומר, על זה לא תיארתי. מה אני עושה עכשיו? אין עם את העניין. קברו אותו במקום אחר. הוא לא אמר לאף אחד. בלילה, הוא בא לו בחלון, אמר לו, תשמע, רוצה אני אחנוק אותך? אני אפוס לך בזקן, אני אמשוך לך אותו. אתה שקרן? שילמתי לך כסף. למה לא קברת אותי במקום שמר ביקשתי? מה, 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 מה? אמר, הלילה, מה חלומת שווה לדברו? בלילה השני אומר לו, חלומת שווה לדברו? אתה רוצה אני אחנוק אותך? לילה השלישי זורז לא צחוק. הוא הלך כמדומני אז אצל הבח, בית חדש. הוא ניגש אליו, אומר לו, רבי, כך וכך היה מעשה. אומר לו, תשמע, אם הוא עבור לך אותו בחלום, תגיד לו, הרב אמר, אם אתה רוצה, לא בשמיים מי. תבוא לבית הדין של הרב, של הבח, מחר בבוקר, שעה 8, תבוא, הרב יעשה משפט. ככה היה. אמר לו, רב, בבוקר אני בא. שמו שם מחיצה, והרב מדבר עם הנפטר. אומר לו, כן, מה יש לך? אומר לו, אדוני הרב, כך וכך היה. למה הוא שיקר? הוא לקח בני כסף. הרב אומר לגבי, מה? אמר לו, נכון, הרב, אתה צודק, זה לא היה בסדר, אבל נראה לך שזה יכול להיקבר ליד בעלי מגלגלה עמוקות? הרב שואל אותו, תגיד לי, יש לך זכות להיקבר ליד בעלי מגלגלה עמוקות? תגיד לי מי אתה, שאני ידע. אני ידע אם אתה ראוי או לא, אז נעביר אותך לשם. אומר לו, אני לא יכול לגלות מי, מי אני? לא, אתה לא יכול לגלות? אז אני לא יכול לשים אותך. לא שייך לשים אותך ליד בעלי מגלגלה אם אתה לא ראוי. אמר לו, הרב, אתה יודע מה, אני אעשה לך עסק. אם אתה כזה צדיק, ואתה יכול לגלות ליד בעלי עמוקות, קח את עצמך לשם. קבור את עצמך שם, אני מרשה לך. אמר לו, אין בעיה. רבותיי, באו למחרת בלילה, והאברך הזה לא בקבר שלו, נמצא ליד מגלי המכות. שמעתם? כתבו על הקבר שלו. קבר לא נודע למי, יגיד עליו רעו. הבנתם מה אמרתי? לא יודעים מי זה הבן אדם, אבל יגיד עליו רעו. תראה ליד מי הוא קבור. יגיד עליו רעו, החבר שלו. תראה ליד מי הוא קבור, תבין מי הוא. אימאלה, איזה אנשים, פעל! אלה אנשים שנתנו בסתר, אף אחד לא יודע עליהם. הוא לא רוצה אפילו אחר מותו לגלות מי הוא. לא רוצה תדע עליי. שכאלה עושים איזה משהו קטן בית הכנסת. זה אני, אני. אני, אתה רואה כל זה, זה אני. רואה את האחד? אני. אני תרמתי. אני. אתה שתוק כבר. אתה מדבר. אדם שעשה חסד ועושה מצווה ודיבר, אני אפסיד אותו. בואו נמיה בעזרנו וזכה אותנו בעזרת השם דבר רבותיי לעלות מעלה מעלה ותאמיר את שמיים תאורה להתבסס במידת החסד ונזכה שהשם יעשה איתנו חסדים גדולים הגומל חסדים טובים לעמו ישראל יגמול איתנו חסדים גדולים אמן כן יהי רצון חזקו ואמצו